רוצים לקבל החלטות, גם קשות, בקלות ובמהירות, באמת במהירות, אין יותר מהיר מזה? אם כן, יש לי טריק שיכול לעזור לכם. רגע לפני, אם אנחנו כבר מכירים, טוב לראות אתכם שוב. אם זו פעם ראשונה שאנחנו נפגשים, אז ברוכים הבאים. אני עמרי כהן, והערוץ הזה הוא המקום שבו אני מלמד אתכם שיעורי תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית, שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30, כדי שגם אתם תוכלו להיות עשירים ולחיות בסגנון החיים שאתם חולמים עליו. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להשיג את זה. אז תרשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז מהו הטריק שיעזור לכם לקבל החלטות בקלות ובמהירות? ממש מהר? אני קורא לו כללים. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להחליט על כלל מסוים שאתם פועלים לפיו. כשהכלל הזה מתקיים, אתם פועלים לפי מה שהגדרתם מראש. דוגמה? פשוט. אני משתמש בזה הרבה מאוד באימוני הריצה שלי. כשאני רץ, ולאו דווקא בחדר כושר, אלא בחוץ, אני אומר לעצמי, תוך כדי הריצה, אם אני מרגיש אפילו עייף, אם אני אצליח להגיע לכאן, ואני בוחר לעצמי איזושהי נקודה כשאני רואה מרחוק, אז אני אמשיך עוד דקה לרוץ. אם אני ארגיש ממש ממש עייף שאני באמת לא יכול עוד, אני אעצור קודם. ואז אני רץ. אם אני רואה שבאמת אני לא יכול, אני יוצר. נדיר שזה קורה. אבל אם אני מגיע לנקודה, אני לא מתלבט מחדש אם להמשיך לרוץ או להפסיק. אני פשוט אמרתי לעצמי שאם אני אגיע, אני ארוץ עוד דקה. אז עכשיו אני מתחיל לספור 60 שניות. ואני רץ. ואני יכול להציב תוך כדי עוד כלל ועוד כלל ועוד כלל. עכשיו זו דוגמה פשוטה. זו בסך הכל ריצה. אבל מה אתם תגידו אם אני אומר לכם שאפשר להשתמש בכללים האלו בכל דבר בחיים שלכם? בכל תחום. בבריאות, במשפחה, בקריירה, בכסף, זה לא משנה. אתן לכם אפילו דוגמה פשוטה היום בבורסה, לצורך העניין. אגב, למשקיעים טובים יש כללים, זה בדיוק מה שהם עושים. הבורסה בירידות. הבורסה משקפת את השווקים בעולם. כל השווקים בירידה. הבורסה משקפת את הציפיות של האנשים לגבי מה הולך לקרות בשווקים. הציפיות שלהם שליליות ולכן הכל בירידה. יש משקיעים שיוציאו את הכסף ויש משקיעים שלא, אבל על בסיס מה הם מקבלים החלטה? המשקיעים החכמים מציבים לעצמם כללים. הם אומרים לצורך העניין, וזו רק דוגמה, אם המניה יורדת ב10%, אז אני מוכר. ואז הם לא מתלבטים. הם פשוט רואים מה קורה. אם המניה יורדת, הם מוכרים. הם לא שואלים את עצמם עוד הפעם, מה אני עושה? כן למכור, לא למכור. יש להם כללים. באותה מידה, אגב, הם יכלו להגיד, אם המניה מגיעה ל10% יותר ממחיר הקנייה, אני מוכר אותה. ועושה בעצם את הרווח שלי שם. כל הכללים האלו, אגב, נובעים מהניסיון שלהם. אלו לא כללים שאתם ממציאים בהתחלה, אין מה לעשות, צריך להמציא או להסתמך על ניסיונם של אנשים אחרים, ולהבין מה הכללים שלהם, וליישם את הכללים האלו בחיים שלכם, מתוך הבנה שהם עבדו להם, ולכן הם יעבדו גם לכם. אבל נניח ואין לכם אנשים ללמוד מהם, משהו כמובן לא הגיוני בעידן של היום והאינטרנט, אבל נגיד ולא מצאתם, אז לפחות תתחילו בכללים משלכם, תנחשו. אבל ככל שאתם תפעלו, הכללים האלו, הנכונים, יתבהרו לכם. ובפעמים הבאות שתצטרכו לקבל החלטות דומות, יהיה לכם הרבה יותר קל. כל החלטה, לא רק שהיא תהיה קלה, אלא גם שהיא תהיה מהירה מאוד. עניין של שניות, נכון? אם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים.